זאת סולידריות. להבין שכולנו באותה סירה. כולנו חברות באותה סירה. על אותו רצף שבו אנחנו נאבקות נגד דיכוי מיני מכל הסוגים, הגיע הזמן שנשים על השולחן בכל הכוח את המאבק שלנו נגד הזנות. אנחנו צריכות לדבר לא רק על הנשים האלה שהן קורבנות. יש כאלה שלא אוהבות שאנחנו אומרות את זה. אבל תסתכלו על כל מודעות האבל האלה, כל השמות. תסתכלו על כל מודעות האבל האלה, כל השמות של אנשים שראשי התיבות שלהם נקראו כאן בתחילת הערב. הגיל הממוצע שבהן, שבו הן מתו, הוא 41. מי בוחרת למות בייסורים בגיל 41? איך אפשר בתנאים כאלה לדבר על בחירה? אבל אנחנו חייבות לדבר גם על הגברים שמביאים אותן למצב הזה. אנחנו חייבות לדרוש מגברים לקחת אחריות. יש כאן הרבה מאוד גברים בקהל הערב, אני רוצה להגיד לכם תודה רבה על השותפות. כל אחת ואחת מאיתנו וכל אחד מאיתנו צריכות להישיר מבט לכל גבר שחושב שחשפנות זה מגניב, שזנות זה לגיטימי, או שאפשר להיאבק על יוקר המחיה, זה הדבר החדש עכשיו, במחירי הזנות. ולהגיד, זנות זה אונס. אל תשלה את עצמך, אדוני המגניב. זנות, חשפנות, פורנוגרפיה היא אונס. אני שומעת את המצוקה על האטימות של הממסד. קודם כל נמצאת כאן נועה מהפרקליטות שאמרה לי שסוף סוף כן הוציאו צו סגירה לירקון 98. בואו נלך לשם ונראה שהוא נאכף. עכשיו אנחנו צריכות לוודא שהמשטרה עושה את העבודה שלה על החוקים שכבר יש, כי יש הרבה חוקים שמאפשרים לזכור בתי בושת. יש הרבה חוקים שמאפשרים להכניס סרסורים ומפעילים לכלא ולהרבה שנים. אבל המשטרה צריכה להזיז את עצמה ולהוציא את החוקים האלה לפועל. אני שומעת את המצוקה על החוקים שעדיין אין, ועל התקציבים שעדיין אין. אני מזכירה לכולנו שבכל שנה, בכל בחירות, יש קצת יותר מאיתנו בתוך הכנסת. קצת יותר מאיתנו בתוך הממשלה. קצת יותר נשים שמבינות שזאת התמונה האמיתית של המציאות, שזאת לא באמת בחירה, ושנלחמות מתוך כל הממסדים האלה בשביל להכריח אותם להשתנות ולעבוד כדי להפסיק את זה. כדי להפוך את הזנות למשהו שהוא אין אותו בחוק. שאי אפשר לצרוך זנות, שלא לגיטימי ללכת לנשים בזנות, שאם אתה הולך לנשים בזנות, תענש על זה ותענש על זה בחומרה. חברת הכנסת זהבה גלאון מגיעה עוד? אוקיי, חברת הכנסת זהבה גלאון מובילה את החוק שחלק מאיתנו חתומות עליו ונלחמות עליו כבר הרבה שנים, החוק להפללת נכוחות בזנות, והחלק השני שלו להקצאת משאבים לשיקום נשים בזנות. חברות, אל יאוש, אנחנו הולכות לשם. יש כסף בממשלה. בטח שיש. לחפות אותו לגורם הנכון. את צודקת. לא חסר כסף. אנחנו ממשיכות להיאבק, לקבל את הכסף הזה ולעשות איתו את הדברים הנכונים. איתכן ואיתכם אנחנו נעשה את זה.